Are you voices from the past? עברית באנגלית? אנחנו מדברים עברית וגם אנגלית. כן. ספרו לנו מה אתם עושים פה. אני מכריז בזאת על הקמת מדינת ישראל בארץ ישראל. ומה את? הוא תמיד מכריז, הוא רק מכריז. אני גורדה מאיר. כן, ואת פותחת במלחמה? יש צורך. אז אתה תקים מדינה והיא תתחיל במלחמה. אנחנו ניישב את הנגב, זה הכי חשוב, והכי חשוב יותר מתל אביב. יותר מבברלי הילס? יותר מבברלי הילס. ניתן שלום ואת שלום. את מזועזעת? מזועזעת. מדוע? מדוע עליי להיות מזועזעת? גולדה תמיד מזועזעת, לא? את לא יודעת? אל תחילה. אנחנו צריכים לאסוף כספים למדינה. יש לך כסף בשבילה? מחכה רגע. יש שקלים, דולרי, כרטיסי אשראי, את מקבלת גולדה. גולדה קרדיט קארד? את המזכירה של גולדה. Careful, it's the prime minister. Okay, nice to meet you guys. תמשיכו לעשות עבודה טובה. תודה רבה.